אחד הדברים הכי כיפים בחופשה זה לספר לכולם כמה אתם נהנים. לקחנו את הרעיון צעד אחד קדימה. יו קורל ביץ' קלאב באילת הוא המלון הדיגיטלי הראשון בישראל שהופך את השיתוף ברשתות החברתיות לחלק בלתי נפרד מהנאה. בעזרת מנגנונים חכמים שפוזרו בכל רחבי המלון ודיגיטציה מלאה שמחברת את העמדות לשיתוף אוטומטי בפייסבוק, תוכלו לשתף בזמן אמת את כל הכיף עם צמיד פשוט ולא לעצור את הכיף לרגע. ממש פשוט. בתור אורחים של המלון אתם מקבלים צמיד, שאותו אפשר להעביר בחיישן שנמצא בכל העמדות. הצמיד מתחבר אוטומטית לחשבון הפייסבוק שלכם, ומעלה את כל החוויות שלכם בזמן אמת. אז רק תבחרו מה הכיף שלכם, ותתחילו לגרום לכל החברים שלכם לקנא. מלון יו קורל ביץ' קלאב אילת. You share your fun.